רק רגע. אני רוצה לדבר על החיסון נגד הקורונה. אתמול נתנו בטלוויזיה, אחרי שנתנו את השלט, כמה יש מומתים. איזה 3,000 מומתים. אמרו, מי הולך להתאחסן קודם? אבל משרד הבריאות, אני לא מאמין להם. למה? את מי יחסנו קודם? קודם כל אשכנזים. זה ידוע. למה? אצלנו יש פליה. פליה. יגידו, אתם המזרחיים רגישים לקורונה יותר פחות. למה? בגלל החריף. זה ידוע. החריף משפיע על מערכת החיסול. אבל בעד זה לעשות פליה, לעשות איפה ואיפה, עלינו